זה היה אמור להיות יום חגם של פרקליט המדינה היוצא שי ניצן ושל ממלאת מקומו המיועדת אורלי בן ארי גינצברג. רחנו, רחנו. בהצלחה. 7 דקות לפני תחילת הטקס הגיעה ההודעה. בית המשפט העליון הקפיא את מינויה של בן ארי. רגע, שאלה אחת, אדוני, לפני כמה דקות הוציא השופט בני מזוז צו ארעי שמונע את מינויה של אורלי בן ארי, כמה מילים על זה, זה עתירה... אין לי מה להגיד על זה, כשתגיע עתירה, אני אדרש אליה. אולי כמה מילים על עמדתך? בתיעוד שלפניכם, היועץ המשפטי לממשלה, שר המשפטים ודובר משרד המשפטים, דקות אחדות לאחר ההודעה. האם היא לא רוצה, אז אני לא אקפיא עליה. איפה היא? הטקס נדחה. היועץ המשפטי לממשלה ושר המשפטים נכנסו לחדר ישיבות צדדי. המינוי הוקפא, האם הוא יורד מעל הפרק? לא. בן ארי זומנה גם היא בבהילות לדיון, והובהר שלא תוכל לנאום. שלום, עורכת הדין בן ארי גינצברג, מה הולך לקרות עכשיו? בן ארי ניסתה לשדר עסקים כרגיל, אבל היה ברור שאת מקומה של החגיגה תפסה מבוכה גדולה. רוצה להגיב להדרמה הזאת? רק ברמת הרגשות. לא, ברמת הרגשות, לא ברמה המשפטית. החיים סבבה. באיחור רב החל הטקס, שבמהלכו תפס המינוי שהוקפא מקום של כבוד. המיועדת לממלאת מקום פרקליט המדינה, עורכת הדין אורלי בן ארי גינצברג, שלדעבוני ולצערי לא תשמעו היום, בנסיבות שאותי מאוד מצערות, אבל אני מבטיח לכם שתשמעו עליה. לא מדובר בעניין אישי, אלא בתפיסה מערכתית באשר לדרך בה יש לפעול כדי להבטיח שתפקיד ממלא מקום הפרקליט, פרקליט המדינה, יוכל למלא את תפקידו באופן עצמאי ללא משוא פנים ותוך שמירה על אמון הציבור בתואר שיקוליו והחלטותיו. אני לא מרחיב מכך מטבע הדברים מסיבות ברורות. ובתוך כל ההמולה קצת נשכח שהטקס היה גם לכבודו של פרקליט המדינה היוצא שי ניצן. ברוך הגומל לחייבים טובות, שגמלני כל טוב. תודה רבה.